מסכת נזיר דף מ"ב, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף מ"ב עמוד א', באמצע העמוד 22 שורות מלמעלה, בתחילת המשנה הראשונה של העמוד, יש כאן שלושה משניות בעמוד הזאת, במשנה הראשונה. אומרת המשנה, נזיר חופף ומפספס, אבל לא סורק. זאת אומרת, נזיר יכול לחפוף את הראש שלו, ומותר לו גם כן לפספס, הכוונה היא כזאת ביחד עם נטר ואדמה, והרי לכאורה יש בעיה שהרי נזיר אסור לו לגלח את השיער שלו ואסור לו לתלוש גם שיערות, אז איך מותר לו לעשות את הדבר הזה? הגמרא תסביר לנו את זה. אבל לא סורק. לכאורה אומרת הגמרא מיד חופף ומפספס, מה נראה רבי שמעון ידע מה הדבר שלו מתכוון, יהיה מותר. יש לנו מחלוקת בין רבי יהודה לבין רבי שמעון, האם דבר של מתכוון מותר או אסור. זאת אומרת, שאם בן אדם גורר אדם כיסא, מיטה וספסל בשבת, ובלבד שלא יתכוון לעשות חריץ, וכמובן, הכלל הוא כזה. עלי בדשתת רבי יהודה, הרי בעצם אם אני עושה את החריץ, אז אני עובר על מלאכת חורש. ואיך אני גורר את זה? אומר רבי שמעון סובר, דבר שלא יתכוון יהיה מותר. אבל יש תנאי שזה לא יכול להיות פסיק רישה. פסיק רישה הכוונה היא שוודאי יהיה חריץ. זאת אומרת שהכיסא, אם הכיסא ודאי שיעשה חריץ, וכמובן זה מקום שהוא מועיל חרישה, זה לא חוף הים שלא מועיל חרישה שם, אז במקרה כזה גם רבי שמעון יודע שזה יהיה אסור. אבל כאן לא ודאי זה יהיה את הדבר הזה. ולכן לגבי נזיר שהוא חופף ומפספס, אז זה הולך על איבד רבי שמעון שם, דבר שלא מתכוון אם מותר, כי לא ברור שתלשו שערות, אבל לא סורק. הרי אתה לרבנן, הרי שרבי שמעון ספר רבנן, הכוונה היא כזה, לא סורק, זה הולך כמו רבנן, הרי גם כשבן אדם סורק לכאורה, הוא לא מתכוון, לא ודאי שיתלשו לו שערות. אומרת הגמרא, אז אם כן, הרי שהלכת על איבד רבי שמעון, בספר הלכת על איבד רבנן, זה רבי יהודה, אמר רבא כולה רבי שמעון, כל הסורק, נסיר נימים מדולדלות מתכוון. הוא אומר, לא, הכל הולך על איבד רבי שמעון, והכוונה היא כזאת. נזיר חופש ומפספס, דהיינו הכוונה, מכיוון שזה לא ודאי שזה יקרה, ודבר שהמתכוון יהיה מותר. מה שאני כן, למה אסור לו לסרוק? אף על פי שלגבי סריקה, מה שאני אומר זה תלוי מחלוקת ראשונים, אבל אני אומר את זה לפי שיטת התוספות לשיטתו, אף על פי שבאמת כל פעם שהוא סורק, הוא לא ודאי יתלוש ציורים, אבל בשביל מה בן אדם מסרק את השיער שלו? כדי שיתלשו כל השיערות שמדולדלים, הוא יתלוש את זה מהמקום. אז יש כזה דבר המתכוון ולא דבר שלא מתכוון. ומיד משנה שנייה, רבי ישמעאל אומר לו, חוף באדמה, מפני שמשרת את השיער. בא רבי ישמעאל ואומר, שלא יחוף באדמה, אדמה זה היה סוג של שמפו שלהם, משהו כזה, כי זה משיר את השיער. לכאורה, רבי ישמעאל סובר כמו רבי שמעון, רק מה? רבי ישמעאל סובר, לכאורה, שזה פסיק רישה. פסיק רישה, הכוונה, שאם בן אדם עושה את זה עם האדמה, אז ודאי שיתלש לו השיער מהראש. שואלת הגמרא, בא אלו, מה שרבי ישמעאל אמר, מפני שהיא משרת את השיער תנן? האם בגלל שאדמה גורמת לשיער לנשור, או דילמה מפני המשרת, הכוונה היא כזאת, או שנאמר, לא, אסור לחבוב באדמה, כי יכול, אתה עלול להגיע למצב כזה שישיר לך את השיער. והגמרא מסבירה, למה נפקא מינה? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, מה נפקא מינה, מה ההבדל? כגון דאיקא אדמה דלא מטרה. הכוונה היא, יש לנו כמה סוגי אדמה, הכוונה כל מיני סוגי אדמה שהם סוג של שמפו כזה. עכשיו, יש לנו אדמה שוודאי לא משירה את השיער, או זה לא פסיק רישה. היא אמרת מפני שהוא משרת תנן, איך זה ידענו דלא מטרת שפיר? הכוונה, אם אתה רוצה להגיד לי שאסור באדמה מכיוון שזה משאיר את השיער, אז אם תמצא אדמה שלא משאירה את השיער, מותר לך לחפור בזה. אלא היא אמרת מפני המשרת, הכוונה שאסור לך לקחת אדמה מפני שאתה עלול לקחת אדמה אחרת שכן ישיר את השיער, אומרת הגמרא, אם כן, כלל הוא כלל הוא. אז בכלל אסור לך, גם אדמה שלא ודאי משאירה את השיער, אסור לך להשתמש בזה, אומרת הגמרא, תיקו, בזה נשארנו בספק. אומרת המשנה, נזיר שהשותה יין כל היום כולו, נזיר הלך, יודע שאסור לשתות יין, שתה יין כל היום כולו, אינו חייב אל אחד, רק חייב מלכות פעם אחת, אבל אמרו לו, אל תשתה, והוא שותה חייב על כל אחד ואחד, אבל אם אמרו לו, אל תשתה ושתה, כמובן שתה כשיעור, אל תשתה ושתה כל פעם שהוא שותה, הוא חייב על כל אחד ואחד. היה מגלח כל היום כולו, אינו חייב עליה אחד. הכוונה, הנזיר התחיל לגלח את השיער שלו. יתרו בו, אל תגלח, והוא גילח, אינו חייב עליה אחד. אמרו לו, אל תגלח, והוא מגלח חייב בכל אחד ואחד. כמובן שכל פעם שהוא גילח, הוא גילח כשיעור. היה מתאמה למתים כל היום כולו, אינו חייב עליה אחד. אמרו לו, אל תתאמה, להם מתאמה, חייב בכל אחד ואחד. זאת אומרת, אם הוא היה מתאמה למתים כל הזמן, ונטמע למת א', מת ב', מת ג', מת ד', מת ת', הכל בסדר, ונראה לכמה בגמרא את כל נפקא מינה בדבר כזה, מה השתנה, הרי כבר נטמע למת ראשון, כבר לא נטמע עוד פעם, אז אומרת, אז הוא נגע במת שני, אני לא קיבל עוד כאן פעם טומאה, נראה איך זה הולך בדבר הזה. אמרת הגמרא איתמר, אמר רבה אמר רבונה, מקרא מלא דיברה תורה. אומר רבה בשם
רב הונה, אוקיי? אגב, התוספות אומר, אמר רבא ברב כהנה, מקרא מלא דברי הכתוב. אומרת הגמרא, מקרא מלא דברי הכתוב. מה הכוונה מקרא מלא דברי הכתוב? הכוונה לגבי נזיר, שהוא אמר, לא יתאמה להם במותם, ואז הוא אומר ככה, כתוב לו את המאה שהוא אומר לו יבוא להזיר על התאומה ולהזירו על הביאה, אבל תאומה ותאומה לא, הכוונה היא כזאת. אם נזיר, נאמר שתי פסוקים, אחד לא יתאמה, הכוונה לא יתאמה למת, ואחד לא יבוא. לגבי מת יש לנו כמה סוגי תאומות. יש לנו תאומת מגע ומסע, ויש לנו גם תאומת אוהל. היינו שכזית מן המת נמצא בתוך האוהל, נכנסת לתוך האוהל, כאילו נגעת במת. זה נקרא תאומת אוהל. אז עכשיו ככה, מזה שכתוב גם כן לא יתאמה, זה אחד, ו- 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 ואחר כך כתוב על נפש מת לא יבוא, הכוונה לא יבוא, הכוונה ללבוא, הכוונה לא, שיעיל מעל זה, אומרת הגמרא, להזירו על התאומה ולהזירו על הביאה. הכוונה שאם בן אדם נטמע תאומה רגילה, ואחר כך הוא נכנס לתאומת אוהל, במקרה כזה הוא יחייב שתיים. אבל תאומה ותאומה לא, זאת אומרת אם בן אדם הנזיר הזה נגע במת, ואחר כך נגע בעוד מת, על זה הוא לא מתחייב. למה? כי כל... ואפילו אם יתרו בו. זאת אומרת, על תומעה ותומעה הוא לא מתחייב. על ביאה וביאה הוא לא מתחייב. על תומעה וביאה הוא כן מתחייב. למה? כי התורה חילקה את זה לשתיים. לא יתאמה ולא יבוא. זה אליבא דרבא בשם רב הונא. רב יוסף אמר, רב יוסף אמר, האלוהים אמר רב הונא, אפילו תומעה ותומעה. זאת אומרת, בא רב יוסף ואמר מלשון שבועה, אני נשבע לכם שרבי הונא אמר שגם אם הוא נטמע באמת פעם ראשונה, ואחר כך הוא הלך ונטמע עוד הפעם באמת, אף פי שלא קרה שום דבר בפעם השנייה, ככה מבינים עכשיו, בכל אופן אתה אומר לי שהוא יהיה חייב פעמיים, כמובן אם יתרו לו בין אחד לשני. למה? דאמר רב הונא, נזיר שהיה עומד בבית הקברות ושיתו לו מתו, הוא מת אחר, הכוונה היא כזאת, נזיר שהיה עומד בבית הקברות, נזיר שהוא עומד בבית הקברות, הוא כבר תמה. והשיטו לו מתו, הכוונה הביאו לו גופה של מת, שהוא קרוב משפחה שלו. הוא מת אחר, הכוונה או מת אחר, זה לא הוא מת אחר, אלא או מת אחר. זאת אומרת, הביאו לו, יש לו כאן כבכל פעמיים תאומה, גם תאומת בית כברות שהוא דורך שם על מתים, וגם תאומת שהוא נוגע במת, ונגע בו חייב. הכוונה שהוא חייב עוד הפעם על הנגיעה של המת השני. אמר ים את המת וקיים, אלא לא שמע מינה, אמר רבו נפל לתאומה ותאומה. הכוונה, למה הוא מתחייב על פעם שנייה, כמובן שיתרו בו, על התאומה הזאת? הרי הוא כבר תמה ועומד, אלא ודאי, משהו מכאן, שאפילו תאומה ותאומה. יותר לנו עלי בדי שיטת, רב יוסף שאמר בשם רב הונא. אומרת הגמרא, הייתי מהבעיה, מקשה הבעיה על רב הונא, על רב יוסף, איך אתה מסביר את רב הונא ככה, כאילו שרב הונא אמר שאפילו אם הוא נטמע ונטמע פעמיים, וכמובן הייתה התראה ביניהם, אז ודאי שהוא עובר על פעמיים מלכות, הייתי מהבעיה, כהן שהיה לו מת מונח על כתפו, והושיטו לו מתו ומת אחר. היה לו כהן, כשהיה מת מונח על כתפו, והושיטו לו מתו ומת אחר, ונגע בו, יכול להיות חייב, הכוונה יהיה חייב עוד הפעם מלכות, גם על התומעה השנייה שהוא נגע בזה, תמוד אומר ולא יחלל, במי שאינו מחלל, לצד זה שהוא מחולל ועומד. הרי נאמר, ולא יחלל, כתוב ככה, כל ימי זירו, מן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלוהיו, כי נזר שמן משחת אלוהיו, עליו אני השם. אגב, לגבי נזיר הוא כמו כהן גדול, שאסור לו אפילו לטמא לקרובים שלו. אז אם כן, נאמר ולא יחלל, מתי זה נקרא מחלל? שהוא טהור והוא נטמע, אבל אם הוא כבר מחזיק מת אחד על הגב שלו, ועכשיו הוא יש לו עוד מת אחד, ועכשיו מדובר דווקא במקרה לגבי כהן, אבל ועכשיו הוא נוגע בעוד מת, אז הוא כבר לא מתחלל. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן בפירוש שהוא לא נטמע, ברייתא מפורשת, אז איך אתה רוצה להגיד שאליבא דרב הונא, תאומה ותאומה, הוא כן יהיה חייב, כאן ראינו שהוא לא יהיה חייב, אמר לה, ותקשי לך מתניתין, הוא שואל אותו, מה אתה מקשה לי מהברייתא הזאת, כאילו על מה שאיך שאני מסביר את דברי רב הונא, תקשה מהמשנה, דתנן, המשנה אומרת, היה מתאמה למתים כל היום, אינו חייב אלא אחד, במשנה, בדף מבית עמוד א' למטה, אנחנו אמרנו, שאם בן אדם היה מתאמה למתים כל היום, הוא לא חייב, אין לו חייב, אלא אחד. אמרו לו, אל תתמה, אל תתמה, חייב בכל אחד ואחד, והמה מתמה וקיים. אומרת הגמרא, אם כן, אבל אם אמרו לו, אל תתמה, אל תתמה, ואז נגע במת א', מת, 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 ג', אז הוא יהיה חייב בכל אחד ואחד, למה? הרי נתמה וקיים, הרי כבר מלא תמה, זה לא הוסיף לו שום דבר. אלא קשיא הדדי, לא קשיא, אלא קשיא הדדי, יש לנו סתירה בשתיים ושניות, אומרת הגמרא, לא קשיא. כאן בחיבורים, כאן שלא בחיבורים. ונסביר, מה הכוונה תומה בחיבורים? יש הבדל בין בן אדם שהוא מחזיק מת, אם, עושה ככה, בן אדם שנגע במת, מה הוא נטמע? תאומת מת. מת זה אבי אבות התאומה, הוא נהיה אבות התאומה. עכשיו, אני הלכתי ונגעתי בבן אדם שני, הבן אדם שני נהיה בכלל ראשון לתאומה.
מה ההבדל בין אני שנגעתי באמת נהייתי אב וטומאה, אני צריך שבעה ימים שיזוע זו עליי אפר פרה אדומה שלישי ושביעי. נגעתי במישהו, זה טומאת ערב, הוא טובל וטמא עד הערב. אבל מה קורה אם אני נגעתי באמת, ובזמן שאני נוגע באמת גם נגעתי בבן אדם אחר. אותו בן אדם צריך שבעה ימים, יש לו טומאת שבעה, זה טומאה בחיבורים. ולכן, אם אנחנו מדברים שאנחנו בן אדם, מה שאנחנו הבאנו את הברייתא, שאומרת שהוא נשא מת על כתפו ואז הוא נגע בעוד מת, לא התווסף שוב טומאה עליו, למה? מכיוון שבעצם אני כבר נוגע במת, ואז נגעתי בעוד מת, לא התווסף שום דבר. ובמקרה, לכן אני לא עובר על האיסור, כי אני לא מתחלל, אין תוספת חילול פה. אבל מה שהמשנה אנחנו אמרנו, שאמרו לו אל תתמע, אל תתמע, ונתמע, מה קרה? אני נגעתי באמת ועזבתי. נגע באמת ועזב. עכשיו, זה לא טומאה בחיבורים. עכשיו באתי ונגעתי באמת אחר, עכשיו עליתי בדרגה של טומאה, למה? כי ברגע שנגעתי באמת אחר אני יכול לטמות מישהו אחר, אז כאילו דרגה יותר גבוהה. אז אף על פי שאני ממלא צריך שלישי ושביעי בשתי המקרים האלה, אבל כאן יש דרגה יותר גבוהה. אז כשיש דרגה יותר גבוהה, זה לא מדובר בחיבורים. אבל כשאם בחיבורים אז הוא כבר לא, אז הוא כבר לא יכול להתאמות יותר, כי ברגע שאני נוגע באמת, אם נגעתי בעוד, לא יוסיף שום דבר על הדבר הזה. אומרת הגמרא, וטומאה בחיבורים דאורייתא? אומרת הגמרא, משמע מכאן שטומאה בחיבורים זה דאורייתא. למה כשאם תרצה להגיד לי שטומאה בחיבורים זה לא דאורייתא, זה רק דרבנן, אז אין לך בכלל, אין לך בכלל הבדל בין זה לזה. למה הוא יחייב לקבל איזה מלכות, נכון? אומרת הגמרא, וטומאה בחיבורים דאורייתא, אומרת, מה זה א', א', שנייה אחד, אומרת הווה, אמר רב יצחק, ברב יוסף אמר רב יאנה, לא, הוא טומאה בחיבורים לטומאה בקודשים, אבל לנזיר ועושה פסח, לא. הכוונה היא כזאת. מה שאנחנו אמרנו, טומאה בחיבורים, שבן אדם נגע בבן אדם שנוגע באמת, זה דווקא לגבי טומאה וקודשים. זאת אומרת שלגבי טומאה וקודשים, שזה חומרה של טומאת מת. אבל לגבי נזיר ועושה פסח, אומרת הגמרא, אין לזה את החומרה של טומאה בחיבורים. והיא אמר, דאורייתא, מה ישנה? אם תרצה לגבי דאורייתא, מה זה משנה? אם זה לגבי נזיר, זה לגבי נזיר ועושה פסח, או לגבי תרומה וקודשים. אומרת הגמרא, כאן בחיבורי אדם באדם, כאן בחיבורי אדם באמת. אבל תומעה ותומעה, אומרת הגמרא, ככה, אז יש הבדל. בתרצת הגמרא ואומרת ככה, יש הבדל. חיבורי אדם באדם, הכוונה היא כזאת, כשאנחנו מדברים, כשבן אדם נגע בבן אדם, והשני נגע בשלישי, בזה יש הבדל, זה מדי רבנן לגמרי. זאת אומרת, אם אני נגעתי באמת, ואני נוגע בבן אדם אחר, זה טומאה בחיבורים מדאורייתא. אבל אם הוא נגע בך, אז זה כבר טומאה בחיבורים מדי רבנן. בזה יש הבדל לגבי טומאה וקודשים, ונזיר ועושה פסח, זה הבדל. אבל לגבי, אם אני נגעתי באמת ואני נוגע בבן אדם אחר, טומאה בחיבורים מדאורייתא לגבי כל הדברים. אומרת הגמרא, אז זה מה שאומר. כאן בחיבורי אדם באדם, דיינו, לגבי שלושה אנשים, זאת אומרת, מת, ובן אדם נוגע במת, ועוד בן אדם שנוגע בו, שנוגעים בו, שהשלישי שנוגע הלאה, שלישי מהמת, כולל המת, ואו שני מהמת. אם זה שני מהמת, אז זה מדאורייתא, זה מעבר מדאורייתא. אם השלישי מהמת, זה רק מדרבנן, ובזה חילקנו בין נזיר ועושה פסח לבין תרומה וקודשים. אבל תרומה ותרומה לא, כאן אנחנו חוזרים בחזרה על רבא. רבא אמר, אמר אבונה, מקרא מלא, לא יתאמה ולא יבוא. מה זה לא יתאמה ולא יבוא? זה שתי סוגי תומות. תומעה מגע ותומעת ביאה, שאתה נכנס לתוך חדר שיש שם מת. אז במקרה כזה שיש שם מת. אז זה לא יתאמה ולא יבוא. אבל תומעה ותומעה לא. כך אומר רבא. מה שמע מכאן שאם הוא נגע במת ואחר כך נגע בעוד מת, אין שום תומעה. זאת אומרת, אין שום חיוב, תוספת. גם אם יתרו בו בין אחד לשני, זה לא יעזור שום דבר, מכיוון שלא הוספתי שום תומעה לתומעתי. אומרת הגמרא, תומעה לתומעה, לא, דהה מתאמה וקיים. אומרת הגמרא, למה אתה רוצה להגיד לגבי תומעה ותומעה לא, מכיוון שהוא כבר ממלא תמה? אומרת הגמרא, תומעה וביאנה מיה מתאמה וקיים. הרי גם אם אני נתמתי במת, ועכשיו נכנסתי לאוהל המת, גם אז אני כבר, אין הבדל בין שלפני שנכנסתי לאוהל המת, לבין אחרי שנכנסתי לאוהל המת. שתיהם אני תמת ממת. אחרי שכבר נגעתי במת ונכנסתי לאוהל המת, לא יתווסף כאן תומעה. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, כאן בבית, כאן בשדה. הכוונה היא כזאת, אם הוא נכנס בבית שיש בתוכו מת והוא לא נטמע קודם לכן, אז הוא לוקה פעמיים. הוא נכנס לתוך הבית, קיבל שתי איסורים. גם לא יטמא ולא יבוא. אבל אם הוא נטמע בלי אוהל, ואז הוא נכנס פנימה לתוך האוהל, באמת כאן בזה אין תוספת טומאה, ובמקרה כזה הוא לא יחייב שתיים.
בסדר? זאת אומרת, שאם אני נגעתי באמת, ואז נכנסתי לאוהל המת, במקרה כזה אני לא מתחייב שתיים, כי לא התווסף שום דבר. אבל ברגע שנכנסתי וקיבלתי אתם, שתיהם ביחד, שתי הדזצים, זה הכוונה, לא יתאמה ולא יבוא, בשתיהם ביחד. אומרת הגמרא, בבית נמי כיוון דעל ידי הסתאב, כי אל כולהי תמאו. אומרת הגמרא, אז גם לגבי הבית, מכיוון שלגבי אוהל המת, הוא הכניס את היד שלו בפנים, הוא נטמע תומת באוהל המת, ואז הוא כבר נטמע תומת מת, הוא לא נטמע תומת אוהל, ורק כשהוא נכנס כל גופו הוא נטמע תומת אוהל, אלא אמר רבי אליעזר, צירף ידו משום תומה איקה משום ביאה ליקה. הכוונה, צירף ידו, הכוונה חיבר את הידיים שלו לצדדים של הגוף שלו, והיה נכנס כל הגוף במכה אחת. שאז יש לנו תומה כן, אבל ביאה אין לנו. זאת אומרת, יש לנו משום תומה איקה משום ביאה ליקה. שאומר לו, צירף גופו תומעה וביה בעד העדה דיקעתי. אם הוא מחבר את הידיים שלו ויחס פנימה במכה אחת, אז גם כן אז, זה מגיע ביחד. האי אפשר דלעל חותמו ברש, הרי אי אפשר שלא ייכנס הראש. זה זכון שאתה אומר שאם חיברתי את הידיים שלי ישר ונכנסתי פנימה, ודאי וודאי שקיבלתי את שתי התומות במכה אחת, את שתי האיסורים במכה אחת, לא יתמה ולא יבוא. ואם כן אני לכאורה, אני מתחייב שתיים. אבל כשבן אדם נכנס, קודם נכנס את האצבע, את הרגל, ואחר כך אני זה כל הגוף. אמרת הגמרא, אי חותמה ברש ונחית לה, הרי אף שהוא נכנס קודם כל. אלא אמרה והכניס ידו משום תומעה, איקה משום ביאה ליקה. דיינו הכניס את היד שלו, הוא מחויב משום תומעה ולא משום ביאה. הכניס גופו, תומעה ביאה בעדה דקת, יען. שואלת הגמרא, והאי אפשר דולה על אצבעתה דקרעה ברשע. אין דבר כזה שבאדם יכניס את כל הגוף שלו במכה אחת. הרי האצבעות של הרגליים שלו נכנסות ראשונים. אמרת הגמרא, ונחת לו תומעה, והרי ממילא, אם מסתבר שהוא הכניס את הרגל פעם ראשונה, אז כבר יש לו תומעה, לא תומעת ביה אמנם, אבל כביכול זה תומעת מגע. ואז הוא נהיה תמה, ואז הוא נכנס כל הגוף, למה זה כאילו שבן אדם נטמע בחוץ וחוזר בחזרה פנימה? אלא אמר פאפה, כגון שנכנס בשדה טבעה ומגדל ובאף אחרון בפרה עליו דמעזיבה דתומעה וביה בעד הדדיקטיה. הכוונה שהוא הכניס לתוך ארגז, הכוונה במקום שיש שם אוהל, שיש שם מת, מקום גלוי, והוא עלה עם ארגז, והארגז הזה יש לו יותר מ-40 סאה, או שהוא מכלי עץ, לא, כלי עץ, יותר מ-40 סאה, במקרה כזה, ובא בן אדם וחתך את השבר את זה מלמטה, ואז מלא, הוא קיבל גם תומעה וגם אוהל במכה אחת. אומרת הגמרא, אמר ברבה שאמר, כגון דעיל כשהוא גוסס ונפק נשמתי. הכוונה היא כזאת, שהוא נכנס לאוהל, שעדיין לא היה תומעת מת, למה? הוא נכנס שהוא היה גוסס, ונפק נשמתי עד יתיב, זאת אומרת, עד שהוא התיישב, נפטר הבן אדם, ואז תומעה וביאה בעדה דקעתיה, שגם תומעה וגם ביאה ביחד, שהוא נמצא בתוך אוהל המת, וגם הוא מת וקיבל תומעה, אז תומעה וביאה בעדה דקעתיה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. בואו נראה את ההלכה. שאלת שלום קודם התפילה. משעה שעלה עמוד השחר והגיע זמן תפילת שחרית, כל עוד שלא יתפלל אסור לו ללכת במקום שחברו נמצא שם לומר לו שלום, וכן אסור לאדם ללכת במקומו הקבוע בית הכנסת למקומו שחברו בית הכנסת כדי לומר לו שלום, לפי ששלום הוא שמו של הקדוש ברוך הוא, ואין זה כבוד לקדוש ברוך הוא לחלוק כבוד בשמו לבשר ודם קודם שחולק לו כבוד בעבודת התפילה. זאת אומרת, אל תגיד שלום לבן אדם בזמן ששאלה מסוים של הקדוש ברוך הוא, אז קודם כל תגיד שלום לקדוש ברוך הוא, תתפלל, ואחר כך תגיד שלום לבן אדם. נכון, ממש מכאן, שמה שהוא אומר, מה שהוא אומר כאן, זה לא שפגשתי בן אדם ברחוב, עברתי ברחוב, אלא אתה הולך אליו כדי להגיד לו שלום. אבל אם פגשת בן אדם ברחוב, נכון, אתה יכול להגיד לו שלום. רמז לדבר שנאמר, חילו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשבו. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר, במה חשבתו לאדם זה שהקדמתו בכבודו לכבודי, ועיקר כבודו של מקום לבוא אותו, תפילת 18. למה אתה אומר לו שלום לפני שאתה מדבר איתי? דבר איתי קודם, אומר הקדוש ברוך הוא עליך. ומה זה עיקר העבודה? זה תפילת 18. כמו כן אסור לאדם ללכת למקום שחברו נמצא פה, לברך את חברו בברכת בוקר טוב. גם זאת אומרת, לא רק זה ללכת לבן אדם, להגיד לו שלום, זה כמו שהקדוש ברוך הוא. גם אל תלך לבן אדם, תגיד לו בוקר טוב. זה הדבר כזה. גם שים לב, דבר כזה, אתה מגיע להתפלל ואתה מתיישב ופתאום מישהו נכנס, אתה קם אליו, בוקר טוב, מה המצב, שלום אחי, סליחה, עוד לא אמרת שלום לקדוש ברוך הוא. כמובן אם הוא אומר לך שלום תענה לו, ודאי, אל תפגע בבן אדם. או שאם הבן אדם מגיע לבית כנסת ואין לו מקום לשבת, אז תגיד לו בוקר טוב, מה נשמע, מה העניינים, הכל טוב ויפה. אם פוגש אותך ברוב בדרכו בית כנסת, מן הדין יכול לומר לו שלום. מכל מקום קודמוננו נהגו להחמיר בזה שלא לומר שלום, אלא יברך את חברו בדרך שלא רגיל בה, כדי שייתן לליבו שהוא קודם התפילה ואסור לו להתעכב בדברים אחרים. זאת אומרת ככה, אם אני פוגש בן אדם ברחוב,
אז אני יכול להגיד לו שלום, אין בעיה. אבל בכל אופן נהגו הקדמנינו לעשות את זה, כדי שיהיה לי יקר בעצמי, להגיד לו דברים שאני לא רגיל להגיד לו. כי במקום להגיד שלום, להגיד לו צפרת טבע למר. אף אחד לא אומר צפרת טבע למר, נכון? רק צפרת טבע זה בוקר טוב, אבל בארמית. אחרי מי שכבר התחיל לומר את הברכות ופוגש אותו בחברו, אין לחוש כל כך ויכול לומר לחברו שלום. הכוונה היא כזאת, בן אדם שכבר התחיל להגיד את הברכות, ואז הוא יכול להגיד לחברו שלום, למה כי כבר התחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא? אומר כף החיים שלדעת יש, אומרים שבעי השולחן ערוך שנהגו להחמיר שלא לומר שלום לחברו גם כאשר פגש אותו בדרכו, וגם אם כבר אמר את הברכות יש להחמיר ולא אמר לו שלום, אלא יברכנו בדרך שאינו רגיל בה, צפרה דמרי טעם. כל האמור הוא כאן לעניין שלא יפתחו בשלום חברו, אולם אם חברו פותח ודרוש בשלומו, מותר להשיב לו בכל עניין שהוא. וכל שכן אדם שכבר התפלל, מותר לו להשכים לפתחו של חברו שעדיין לא התפלל, ודרוש בשלומו, אף בשם מחמד כאן חברו יצריך להשיב לו. זאת אומרת ככה, אם בן אדם בא אליי ואומר לי בוקר טוב, שלום, תגיד לו שלום, אין לך בעיה. כמובן. אבל אותו דבר גם כן, אם אני כבר גמרתי להתפלל, ואני בא אליך, אתה לא התפללת עדיין, ואני בא אליך, אני אומר, שמע חביבי, שלום. ואתה תענה לי שלום, אין בעיה, אני לא מכשיל אותך. זה בסדר גמור. כי הבעיה היא זה שהולך אליו, זה שהולך, לא זה שעונה. מי שעונה, אין בעיה בכלל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כמה זמן? בעצם זה לא כמה זמן, כי יש לנו שתי...